מה שלומכם? הפעם אני רוצה לסקר את אחד השעונים, אני חושב הכי מיוחדים שיצא לי למכור בשנים האחרונות. מדובר פה על פאטק פיליפ אקוונאוט, דגם בגרסה האחרונה, דק מאוד, 8 מילימטר, משובץ יהלומים, מוסה נייט, כל אבן פה משובצת וחתוכה בנפרד שמותאמת לגודל השעון. יכולים לראות את השיבוץ, שיבוץ בעבודת יד. חוץ מהשיבוץ ואיכות חומרים של השעון הזה, השעון הזה מצופה. זהב לבן, פלטינה, גם הסוגר מצופה זהב לבן. סגירה מושלמת, סמל של פתק, צורה מושלמת, חלק, מנגנון, מנגנון החדש, יכולים לראות, בלנס באוויר, כמו שצריך להיות בפתק. הכל עובד פה מושלם, כולל כמובן כל החותמות, מספר הסידורי שצריך להיות, חרוט בפנים. רוצה להקריב כדי שתראו, שתבינו על מה מדובר. זום, אפשר לראות את הבהירות, את ה... את הכיתוב בצורה ברורה, הכל יושב במקום, בדיוק כמו שצריך להיות פאטק פיליפ. שעון מרהיב, 40 מילימטר, 40 וחצי, זהב לבן. לוח קסטיום, זה לוח שמייצרים בנפרד. גם אלומינה פה מקורית. הזרחנים. המזגן הזה, הוא עובר שקילה. השעון הזה עובר שקילה, והשקילה היא, זה שעון מאוד מאוד קל, רק של השעון 63.6, ומכון חיצוני שבודק את השעון ומאמת שאכן מדובר בשעון שהוא זהב לבן, פלטינה, יש לו מספר בדיקה כמו שאתם רואים, וניתן לסרוק את זה דרך האתר, ובסריקה אפשר לראות את הבדיקה, את המספר בדיקה, את הסוג חומר, הכל רשום, מסודר. מדובר פה על מכון חיצוני שבודק את השעון. השעון הזה עבר גם ציפוי זהב, שהוא אכן זהב לבן, וגם שיבוץ יהלומים. אין דק כזה, אין יפה כזה, שעון כזה יושב עליה בצורה מושלמת. צריך להקטין אותו, אבל אני רק אראה לכם בדיוק על מה מדובר. פשוט מושלם, דק. יצירת אומנות. אחד השעונים היותר איכותיים שיצא לי להביא בשנים האחרונות. לדעתי הכי מיוחד בשנה האחרונה. אז עם זה נפתח את השנה, שיהיה לכולם שנה טובה.